שלום לך, יהודה אביטל, תושב גן יבנה, אתה בעצם נאבק במחלת הסרטן. שלום לך. שלום גם לכם. איפה אנחנו תופסים אותך הבוקר? אני שומעת שאתה בנסיעה. אני בדיוק בדרך לאסף הרופא, לקבל תשובות מהסיטי הרביעי שעשיתי. אם אתה יכול רק לסגור את החלון שנוכל לשמוע אותך יותר טוב. הכל סגור, ואני בכוונה סוגר, אני מחפש פה איזה פינה לעצור, אני תכף אמצא פינה, אני אוכל לעצור. אוקיי, אז בעצם אתה עכשיו בדרך לסיטי לקבל תשובות, אתה מצפה שהן יהיו תשובות, אני מניחה, חיוביות לאור הטיפולים הקודמים. נכון, לכרגע אני יודע שהתשובות הן טובות, והסיבה היא שאני מטופל בתרופה חדשה שנקראת קיטרודה. את התשובות קיבלתי כי זה יצא, אבל את הפירוט של התשובות אני אוכל לקבל מאונקולוג ברגע שאני אהיה אצלו. רגע, מה זו התרופה הזאת? אני רוצה להבין, כי אני הבנתי שהתרופה הזאת, קיטרודה, זו תרופה שמטפלת בסרטן מאוד ספציפי, סרטן העור, ולך בכלל יש מחלת סרטן הריאות. יפה, אז בואי ננסה להסביר לך את זה בקצרה. הקיטרודה עצמה זו תרופה שפיתחו אותה לסרטן העור, שזה נקרא מולנומה. כן. מתוך טיפולים שאני עקבתי אחרי התרופה, כי אני הגעתי למצב שהייתי במצב מאוד קריטי, שתוחלת החיים שלי נעמדה בחודש נובמבר 2014 ל-60 יום, ולא היה לי הרבה אופציות, כי את כל תרופות הכימו שיש למשרד הבריאות להציע לי, השתמשתי. כל מה שיש על המדף השתמשתי. ועקבתי אחרי התרופה שנקראת קיטרודה, ראיתי תוכנית של רפי רשף בטלוויזיה, שהיה חולה סרטן מולנומה, שכל כולו היה חולה, כל כולו היה נגוע בכל הגוף, כולל הריאות. ומהטיפולים בקיטרודה, האדם עברי למצב שכל הגוף שלו התנקה מכל נגיעה של נקודת סרטן שהיה לו. ואתה בשלב הזה מבין שיש איזושהי תרופה שאולי יכולה לעזור לך, אתה בעצם מוותר על, בוא נגיד ככה, אתה אומר, אני מוכן לספוג ולהיות שפן הניסיונות סוג של, סליחה על הביטוי. כן, את לא צריכה להתנצל, זה בדיוק ככה, את לא צריכה להתנצל. אני אקח על עצמי את הכל, אני אהיה שפן ניסיונות, אני אעשה על עצמי ניסויים ואני אקח את התרופה הזאת? לא, אז אני אסביר את זה ביותר פשוט. כשראיתי שכבר אין לי שום אופציות, והאופציה היחידה שנשארה לי זה עוד טיפול כימו, שהוא יביא אותי למצב שאני מתאשפז, הופך להיות מטופל סיעודי, כשהרמה שלו היא רמה מאוד קשה, וטיפול כימו זה טיפול מאוד קשה. בחרתי לנכון שאני לוקח את עצמי ואני הופך להיות שפן הניסיונות. אני כתושב מדינת ישראל הראשון, שמשתמש, בין הראשונים יותר נכון, שמשתמש בקיטרודה לסרטן הריאה. אני הראשון, שאני יכול להגיד לך בוודאות, שעושה את הטיפול השישי, ואני הראשון שמוגדר בעיני הרפואה כרגע אצלי במחלקה האונקולוגית כנס רפואי מהתרופה עצמה. אוקיי, אתה כרגע נס רפואי. אגב, אני מניחה שגם הרופאים המומים והכל. זה לא תרופה שמממנים לך, למרות שהיא נמצאת בסל הבריאות, אבל רק באמת חולי סרטן העור. בדיוק, זה התשובות שאני מקבל. שהיא מוכרת בסל, אני חיכיתי בראשון לראשון השנה כשהחליטו על סל הבריאות, היא הייתה בתוך סל הבריאות. חיכיתי לתוצאות, והתוצאות אמרו שהיא טובה, אך ורק לסרטן העור, ומי שיכול להשתמש בה זה אך ורק סרטן העור. ולא לכל סרטן אחר. אבל אתה פונה למשרד הבריאות, הרופאים אומרים, תשמעו, יש כאן תופעה מטורפת, באמת, החולה הראשון שבאמת ככה מצליח, מה אומרים במשרד הבריאות? למה לא באופן חריג לממן לך? אז אני אעדכן אותך, לא רק פניתי, גם תבעתי את משרד הבריאות יחד עם קופת חולים הסתדרות בבית המשפט לענייני העבודה. תבעתי, הגעתי לבית המשפט, השופטת מזילה דמעות, בוכה מהמצב שלי, אני נמצא שם עם ניירת, שזה לא ניירת שאני כתבתי, שזה סיטי, תוצאות של בדיקות רפואיות, של אונקולוג, של מעבדה, שהתוצאות מראות שאחרי הטיפול השני המחלה נעצרה, אחרי הטיפול הרביעי המחלה נסוגה ב-80%, וזה אומר שהיא נעצרה, ו-80% מהתאים שהיו לי בריאה נעלמו, ואלה שנותרו קטנו. זה אומר שהתאים שהיו לי בריאה, אני סתם נותן למאזינים להבין, שכל תא הוא בגודל של 3.3 סנטימטר. תקשיב, זה סיפור מדהים. השופטת מזילה דמעה, כמו שאתה אומר, ומה קורה? ואז היושב ראש של קופת חולים מאוחדת, גם הוא משתתף בצערי, סליחה, מבין את המצב, והוא טוען דבר פשוט, שזה לא נמצא בידיים של אף קופה. זה אך ורק נמצא בידיים של הממשלה. כשהממשלה תאשר את התרופה הזו
את התרופה הזו, לחולי סרטן ריאה, אני אקבל אותה. אם לא, הקופה לא מסוגלת לממן. אם היא תממן ליהודה אביטל, היא תצטרך לממן לכל חולי הסרטן. עניין של כסף, בקיצור, זה מה שאתה אומר. הוא טוען שהקופת חולים תפשוט רגל, ולאו דווקא מאוחדת, אלא כל קופת חולים אחרת. ואז השופטת אמרה, הרימה ידיים ואומרת שזה כבר לא תלוי לא בה ולא בו. היא מבינה את המצב, היא מבינה את המצוקה שהקופה עצמה נמצאת, ובהזדמנות זו היא הטילה לא אשמה, אבל אני אומר, מי שרוצה את הבעיה זה רק מדינת ישראל, משרד הבריאות. אנחנו מקווים, יהודה אביטל, שזה כן יגיע אולי דרכנו, דרך באמת האנשים הטובים, לטיפול של שר או סגן שר הבריאות הבא, שהוא יטפל בזה, ורק נזכיר שתרופה עולה המון כסף, 39,000 לא, אז אני אעדכן יותר מדויק. 38,940 כל טיפול ל3 שבועות. ל3 שבועות. אז זה בעצם כמה שזה עולה, ובגן יבנה התגייסו למענך, ויש כמובן אירוע התרמה שמתקיים ביום שני, נכון? ב8 בערב. ב18 למאי. מוזמנים לרכוש כרטיסים, ואנחנו גם ניתן את חשבון הבנק שלך למי שרוצה לתרום דרך האתר פייסבוק שלנו, ברדיו דרום 101.5, וכמובן רק בריאות, ונקווה שמישהו יתעשת, ותמשיך כמובן להתקן אותנו, מי התפתחויות בעניין הזה. לכאן ולכאן. אני אשמח, אני רק רוצה בהזדמנות זו, בקצרה. פשוט בקצרה להודיע, אם יש לנו איזשהו שר, חבר כנסת שנוסע עכשיו ברכב, שומע אותנו, שומע את התחנה, שומע את מה שאני אומר, אני פשוט מציע לעשות את הכל כדי לנסות להציל. התרופה הזאת היא מצילה חיים. לא רק החיים שלך, היא יכולה אולי להציל חיים של אנשים אחרים. תודה רבה לך, יהודה אביטל, תושב גן יבנה. תודה רבה.